האוניברסיטה העברית שותפה בתוכנית ארסמוס פלוס, המציעה מלגות לסטודנטים ממעל 30 מוסדות שונים ברחבי אירופה. תוכניות חילופי סטודנטים תופסות תאוצה רחבה בכל רחבי העולם וגם אצלנו, כאן באוניברסיטה העברית. תוכנית זו מאפשרת לכל סטודנט העומד בדרישות האקדמיות להגשים את החלום וללמוד בחו"ל למשך סמסטר, ללא קשר למצבו הסוציו-אקונומי ובעזרת המימון של האיחוד האירופי. האוניברסיטה העברית מעודדת את הסטודנטים להשתתף בתוכניות המוצעות השונות, מתוך תפיסה שללימודים בחו"ל יש ערך רב, הן מבחינה אקדמית והן מבחינה אישית.